מיוחל פנייך. מה את מרגישה היום? וואי, האמת שאחרי תקופת הקורונה, שהיינו סגורים במשך כמעט שנה, ורוב העובדים היו בחל"ת, ולא עשינו פה הרבה, ולא היו שום פעילויות, ולא היו מבקרים, זה מחמם וממלא את הלב עכשיו לראות את האולם. אומנם אנחנו לפי קפסולות, ואנחנו כל שניה שמים את המסכות, אבל יש פה פעילות, והטקס היום של אחי הוא במיוחד מרגש, כי אחי עכשיו היא חלק ממרכז מורשת יהדות בבל, ואנחנו שמחים להעניק מענקים, פרסים, בקטגוריות שונות ליוצאי העדה שלנו, וזה באמת מרגש. תודה רבה. הבאים לטקס חלוקת פרסי אחי, האגודה לעידוד המחקר, הספרות והאומנות מיסודם של יוצאי עיראק בישראל. אני שמחה ומתרגשת להיות כאן לאחר תקופה ארוכה של היעדרות מהבית הזה, הבית של כולנו, מרכז מורשת יהדות בבל, ומקווה שהמקום הזה יחזור להיות שוקק ומלא פעילות כמו לפני הקורונה, אינשאללה. מכובדיי היקרים, קהל נכבד, שמי ציונית פטל קופר וסר, חברת הנהלת אגודת אחי, ובשם האגודה אני שמחה להנחות את טקס חלוקת פרסי אחי, המביעים את ההוקרה והערכה של הקהילה לעוצרים ולחוקרים שבקרבה. לשמחתנו, התברכנו בסופרים, משוררים, אומנים וחוקרים רבים, שכל אחת ואחד תורם בתחומו לחברה ולתרבות בארץ. בשל הקורונה אנו מחברים היום שני טקסים, את חציו השני של טקס פרס אחי לשנת 2019 שנדחה ממאי אשתקד, ואת טקס פרס אחי לשנת 2020 שנדחה מחג חנוכה האחרון. נפתח בברכות. אני מתכבדת להזמין את פרופסור אפרים צדקה, יושב ראש מרכז מורשת יהדות בבל, לשאת דברי ברכה. בבקשה. לצערי נפצר מהאימא, בעצם האימא המייסדת של אחי, של המוסד הזה אחי, נוזעת קצב להיות כאן. ואנחנו מודים לדוד לוויתן ולהנת אר אחי שעושים מלאכתם קודש, והם ממשיכים את המסורת הזאת. אני גם שמח שהם נענו לקריאה להתאחד בין המוסדות של יוצאי עיראק, והיום אחי היא חלק ממרכז מורשת יהדות בבל. אני שמח מאוד על כך ומודה לך דוד ולחברי ההנהלה. כמו שציונית אמרה, המרכז הזה הוא הבית של יהודי עיראק, יהודי בבל בכל בארץ ובתפוצות. ואני גם שמח שאנחנו אחרי יותר משנה שהיינו בבית, שהיינו ספונים בביתנו, ואולי בגלל זה היה לנו זמן לכתוב, היה לכם זמן לכתוב ספרים ושירים, אז אנחנו שוב מתחילים את האירועים, הפעם עם האירוע הזה של אחי, וכפי שאתם רואים, כמעט בתפוסה מלאה, עדיין יש לנו בגלל המגבלות, כמו שאתם רואים, יש כאן כיסאות עם סרטים לבנים, שאנחנו מחויבים לשמור על כללי הריחוק, כפי שאנחנו נדרשים. המרכז הזה הוא בעצם, וגם אחי, מטפחים את המסורת ואת המורשת של יהדות בבל. ואני מאוד גאה שאנחנו עושים את זה. אנחנו נותנים היום פרסים, אמנם זה של שנתיים, אבל פרסים ותודות הכרה ל-16 זוכים וזוכות. והלב מתרחב כשיש כל כך הרבה אנשים ונשים שראויים לפרסים האלה. והם כולם, ואני גם שמח להגיד, כולם בעצם יוצאי עיראק, או שהם עצמם ילידי עיראק, או שהם צאצאים של לפחות חצי של יוצאי עיראק. ואתם רואים איזה הישגים ואיזה היקף של יצירה איכותית האנשים והאנשים האלה עשו. ואני שמח מאוד שאנחנו יכולים לטפח את זה ולעזור לזה. זה לא עדתי, חס וחלילה, אנחנו עם אחד, אבל אנחנו גם רוצים לטפח את המורשת של אבותינו, וזה יפה וטוב. בן גוריון בזמנו דרש מכולם לשנות את השם, לעברת את השם. מי אני שאמתח ביקורת, אבל נראה לי שזה, מי שעשה את זה, הוא איבד
איבד קצת את הזהות של המשפחתית שלו, מאבד את השורשים שלו, ואתה שומע השם שהוא, למשל, אני יודע, דוגמה, קורן או קורין, ומתברר שזה קורין, או שאתה אומר רוזן, ומתברר שזה רג'ואן קודם, וחבל, חבל שאדם מאבד את השורשים של המשפחה שלו, כי כבר אמר מישהו, נדמה לי זה אחד העם, שאין עתיד בלי עבר. ויש לנו עבר, הוא לא זהה לכולם, הוא עבר לכל העדות, לכל עדה יש את העבר שלה. זה עדיין לא מונע מאיתנו להיות בקור היתוך ולחיות ביחד ובהרמוניה. אז אני רק אסיים בזה שאני אברך את כל הזוכים והזוכות והברכות לרגל זכייתכם. אתם ואתן ראויים וראויות לזה. תודה רבה. תודה רבה, אפרים. נראה שהשינוי המיוחל הגיע, והחיים כפי שהכרנו קודם ואהבנו מתחילים לחזור למסלולם. העובדה שלאחר שתי דחיות אנחנו מתכנסים היום כאן כדי לכבד את היוצרים ולהתכבד ביצירותיהם. אני משאיר את ההתייחסות המקצועית למנחת הערב הבלתי נראית ציונית, שאין מילים כדי לתאר את תרומתה לאחי, וליושב ראש פרסי אחי דוקטור ליליאן דבי ג'ורי שתדבר אחריי, ואני אסתפק בברכות בלבד. אז אני מברך אתכם על יצירותיכם המרשימות, כל אחד בתחומו, ואנו מתברכים בכם שאתם מצטרפים לרשימה המאוד מכובדת ויוקרתית של היוצרים בני העדה הבבלית שקיבלו את פרסי אחי במהלך 42 השנים האחרונות. רשימה מלאה תוכלו לראות בחוברת אחי, שהכנו אותה במלאת 40 שנה לפעילות אחי והופקה לפני שנתיים, שאליה אתם מתווספים בעצם לאותן רשימות עצמן, ואם ירצה השם בעוד 3 שנים נוציא חוברת חדשה ליובל ה-45, ושם גם השמות שלכם יופיעו. אני בכל זאת רוצה להזכיר כמה מהשמות, אני מקווה היותר ידועים, שקיבלו את הפרס בשנים קודמות. אז אם נתייחס לחוקרים, נזכיר את פרופסור ססון סומך ופרופסור שמואל מורה ופרופסור עוזי רבי, ייבדל לחיים ארוכים, פרופסור יצחק אבישור, דוקטור צבי יהודה, דוקטור ניסים קזז ורבים אחרים. אני מקווה שהשמות לא זרים לכם. אבל על הסופרים שקיבלו את הפרס בטח שמעתם, וזה כולל בין היתר את סמי מיכאל, אלי אמיר, שולמית כהן אסיף, אליהו נאוי, יחזקאל שבת, צבי גבאי, ענת לב אדלר, וכמובן ציונית שלנו, שגם היא קיבלה את הפרס על ספר מרשים ביותר שלה. וגם בין המדינאים יש מקבלי פרס, והם כוללים את שלמה הלל, את מרדכי ביבי, את שמעון פרס, הוא היחיד שהוא לא עיראקי ברשימה הזאת, אבל מישהו אמר לי שאבות אבות אבות אבותיו היו בבבל ונערו לאירופה, אחרי שגלו מארץ ישראל. את שושנה ארבלי על מוזלינו, את חבר הכנסת לשעבר רן כהן, ומשה לוי, הרמטכ"ל, רמטכ"ל צה"ל לשעבר. ובאמת זאת רשימה קטנה, זה אפילו לא 10% מרשימת מקבלי הפרס. ובמוזיקה נזכיר את גיל שוחט, את יצחק אביעזר שנמצא איתנו, מוסיקאי דגול, מסייד התוכנית הערבית בכל ישראל עוד משנת 57, שאין אני חושב מוסיקאי בעולם הערבי והיהודי שלא שמע אותו, שלא הכיר אותו ושלא ידע על פעילותו. כמובן את סוזן שהרבני, אימן בפי כל, שגם היא נמצאת איתנו והיא הייתה הכל, כינות האום קולתום של... זה החלק שלך ציונית, סליחה. ואת יאיר דלל כמובן, בין היתר. בנושאי הבמה, אז נזכיר את אריה אליה, ססון גבאי, יוסי אלפי, יוסי צמח, יקר צמח. באומנות הציור והפיסול, את ניסים זלאית, מנשה צורף והרבה אחרים. ואני לא יכול במעמד הזה שלא להודות לתורמים הגדולים שלנו,
שתרמו במשך שנים וממשיכים לתרום, את את הקרן לקידום החינוך שתורמת מדי שנה, את דוקטור סלה עליו השלום, את אורי דוד עליו השלום, את מרכז מורשת יהדות בבל שהיא התורמת הגדולה ביותר לאחי, לא בכסף אבל במעש, את יהודה אסיה, את סמי שמעון, יעקב נמרודי, יעקב לב, את משפחה דבי גורי ואחרים. ולבסוף מילה אחת על אחי. במהלך 37 השנים פעלה אחי כעמותה עצמאית רשומה, ורק בשנים האחרונות, בעצם בחמש השנים האחרונות, היא החלה בתהליך של השתלבות במרכז מורשת יהדות בבל כחלק מהניסיונות לאחד כוחות בין הגופים השונים הפועלים בקהילת יהודי בבל בארץ. אגב, כשאני אומר בבל זה עיראק, כשאני אומר עיראק זה בבל, זה היינוח. אנו משלימים השנה את ההשתלבות ונערכים לשינויים המתחייבים מכך. אנו מקווים להמשיך ולפעול על פי המסגרות שהתגבשו, וכבר בשבועות הקרובים אני מקווה שנוכל לצאת בקול קורא לפרסי אחי לשנת 2001. ותודה אחרונה לנוזהת קצב שהוזכרה כאן, חברת כנסת לשעבר, שהחזיקה את אחי במשך 35 שנה ללא לאות, פעלה בצורה מדהימה לקידום המוניטין שלה ולקיום היעדים שלה. אבל לצערי בחמש השנים האחרונות היא נפלה למשכב קשה, היא לא יכולה לתפקד באופן מעשי, ולכן אנחנו חלק מחברי אחי, הנהלת אחי, התאגדנו והבטחנו לקיים את ההמשכיות שלה, ועכשיו הדגל יעבור לגמרי למרכז מורשת יהדות בבל, כך שאנחנו נוכל לקיים בעצם את רצונה. ואחרון אחרון חביב, סליחה שחרקתי, תודה לכם היוצרים, שבלעדיכם בעצם אין לנו קיום, אנחנו קיימים בשבילכם. ולכן הברכה האחרונה שאני נושא היא שתמשיכו ביצירה הפורה שלכם, אל תפסיקו, תמשיכו לכתוב, תמשיכו לצייר, תמשיכו לחקור ותמשיכו בכל הפעילות המבורכת שלכם. תודה ויום טוב. אני מתכבדת להזמין את דוקטור ליליאן דבי ג'ורי, יושבת ראש פרס אחי, לשאת דברים. בבקשה, ליליאן. אם כן, אחי, האגודה לעידוד המחקר, הספרות והאומנות של יוצאי עיראק בישראל, נוסדה ב-1976 ביוזמתו של מרדכי ביבי. אני מאמינה שבקהל הזה בכל זאת יושבים אנשים שעוד זוכרים אותו. הוא היה חבר כנסת לשעבר וסגן יושב ראש הכנסת, וממניחי היסוד של המחתרת החלוצית בעיראק. ב-1985 הוא העביר את תפקיד ראשות האגודה לגברת נוזהת קצב, כמו שכולם שמעו, שהפרידה בין מתן פרסים למענקים. והפרסים והמענקים מיועדים לכל תחומי היצירה והמחקר של יוצאי עיראק בישראל. בשנים האחרונות מצאר אחי ביוזמתו של מר דוד לוויתן את מקומה הנאות במרכז למורשת יהדות בבל באור יהודה. אחי מקבלת שיתוף פעולה מלא הן מראש המרכז פרופסור אפרים צדקה, ובעיקר מהגברת אליזה דיין, מנכ"לית המרכז. מאז ראשית קיומה ועד היום נודעת אחי באמות מידה שיפוטיות מבוססות תחקרים של אנשי מקצוע וברי אחי. מכלל אגודות הפרסים שכיהנתי בהן, אחי היא היחידה היודעת שנות הישרדות ארוכות ומרשימות מאוד. תחומי מתן המלגות והפרסים מלווים בחוקרים, והאגודה גם פונה כשצריך לחוקרי חוץ מומלצים. אני שמחה לברך מקרב לב את מקבלי פרס אחי לשנת 2021, ובזה גם נתונה תודתי לכל העושים באחריות את המוטל אליהם. ואת ציונית, אני אקרא כדי שאני לא אתבלבל.
את ציונית פתל קופר וסר, ראויה לכל שבח ותודה בכל. את מנווטת, מובילה, תומכת, מתוך רגש שייכות ואחריות נדירים. תודה רבה. אני מתכבדת להזמין את הגברת אליזה דיין חממה, מנכ"לית מרכז מורשת דוד בבל, שהיא גם חברה בהנהלת אחי, להצטרף לשולחן מעניקי הפרסים. וזו ההזדמנות להודות למרכז מורשת יהדות בבל, לאליזה ולכל הצוות המקצועי ולמתנדבים על תרומתכם הרבה להכנת הערב הזה. כעת לחלוקת הפרסים. נתחיל בהענקת פרס על מפעל חיים. פרס על מפעל חיים נועד לבטא את ההוקרה של קהילת יוצאי עיראק בישראל לפועלו ותרומתו הייחודית של מקבל הפרס לחברה הישראלית ולקהילת יהודי בבל. בטקס זה נעסיק תעודות לארבעה זוכים, שניים משנת 2019 ושניים משנת 2020. פרס אחי על מפעל חיים לשנת 2019 מוענק לעיתונאי ולסופר ברוך מאירי. על פעילותו רבת השנים כעיתונאי שטח, על יצירתו הספרותית הפורה ועל תרומתו החברתית והחינוכית בקרב הקהילה הבבלית בארץ. סרטון בבקשה. העיתונאי והסופר ברוך מאירי נולד בבגדד ב-1940 ועלה לארץ כשהוא בן 10. קשה מאוד מבחינה פיזית. תתארו לכם שנה ראשונה במעברה פה באור יהודה ושיטפון גדול ביותר, 1951, אתה יושב ואתה רואה איך המיטה שלך וכו' וכו' משייטים להם במים לעבר הנחל. את עבודתו העיתונאית החל בעיתון מעריב והיה הראשון שדיווח על החיים הקשים באור יהודה. דבר ראשון שעשיתי במעריב, שהגעתי לעיתון בבוקר, זה ללכת לתואר המרכזי ברחוב אלנבי, להביא את המברקים שהגיעו מחוץ לארץ. התפקיד השני שלי היה לשבת בחדר חדשות של מעריב ולקחת את הדברים שנערכו, חומר החדשות, להעביר אותם לדפוס. בגבר העבודה הזאת היה שם ראש דסק, אדם נפלא בשם אהרון קלאוס, היה משיב אותי לידו ויחד עוברים על השגיאות שעשו אחרים, מה שהפוך אותי ברבות הימים לעיתונאי. ילדותו וחייו במעברה היוו את הנושאים לספריו, חיוך באוהל, גרעיני אבטיח, מנהרות בבל לירושלים וספרים נוספים המעידים על רגישותו החברתית והתייחסותו לקהילות ישראל השונות כמו קהילת יוצאי אתיופיה או קהילת מרוקו. ברוך מאירי זכה בהערכה ופרסים רבים על פעילותו העיתונאית והחברתית. אך גולת הכותרת בהישגיו בשנים האחרונות הן המדליות הרבות בהן זכה בתחרויות שחייה בארץ ובעולם, באליפות ישראל, במכבייה, באולימפיאדת גיל הזהב ועוד תחרויות בארץ ובעולם. אם פרדסים עוד משקים אותך פרח, אם בלילות אתה שיקור מן הירח, אם רוח מרחבים בצברותך תמיד נושבת, יש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת, זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. כיום ברוך מתנדב ומעניק מכישוריו הרבים לארגונים ומוסדות שונים. הגיל זה רשום בתעודה, ואל תקנאו מה שאחרים אומרים. תעשו מה שאתם רוצים, אתם יכולים. מר
ברוך, אתה מוזמן לעלות לבמה ולקבל את הפרס. תודה רבה, ברוך. הפרס החשוב בעיניי, וכל הפרסים שקיבלתי, זה הפרס שאני מקבל היום. מסיבה אחת פשוטה, זו אישור שאכן עמלי לא היה לשם. כמובן שלא עשיתי את זה כדי לקבל פרס, אבל זה נעים לקבל אישור שמה שעמלת כל חייך למען העדה כעיתונאי, וזה לא היה קל. בשלבים הראשונים הצלחנו, והנה פה היום יש ברוך השם הרבה מאוד כתבים שהם יוצאי עיראק, וזה טבעי וזה נפלא, וזה אני שמח. האמת היא, פרצת את הדרך מאור יהודה, מהמעברות, והבאת את שמה של הקהילה לכל מקום בארץ. זו האמת, שבתחילת הדרך כנער שליח היה מאוד קשה לשכנע אנשים לכתוב על העדה הבבלית, על העיראקית, על אור יהודה בכלל. אבל לשמחתי רבה נתקלתי באנשים טובים במעריב שהבינו את ליבי ונתנו לי את האפשרות הזאת לכתוב, ובשמחה רבה. פרס על מפעל חיים לשנת 2019 מוענק לאיש הפרסום, היזם והיוצר, אהרון אבודי. על תרומתו הייחודית לקידום ענף הפרסום בישראל, ועל פעילותו החינוכית והסברתית לקידום עניינם של יהודי ארצות ערב בארץ ובעולם. סרטון. אהרון אבודי נולד ב-1938 בבגדד. ביתנו היה באזור הללויה שבבגדד, שברובו היה מאוכלס ביהודים. עד שנת 1940 נהנו יהודי עיראק מהשפעה פוליטית, ממעמד חברתי גבוה ומסגשוג כלכלי. מאז הפרהוד חיינו בצל הטראומה. כ-135,000 יהודי עיראק באותה תקופה חיו במלכוד. יהודי אשר ביקש לעלות לישראל הסתכן בעונש מוות. השינוי המיוחל הגיע ב-1950. אז התירה ממשלת עיראק ליהודים לצאת מהמדינה. בשנת 1951 עלה לישראל והתגורר עם משפחתו במעברת זקיה. אני בארץ החופש, בארץ ישראל. הייתי חדור ביטחון, שכאן איש לא יפגע בי ובמשפחתי. אני נמצא כעת במדינת היהודים. לאחר סיום שירותו הצבאי, החל לעבוד בתחום ציור השלטים, ומאז הפך לשם דבר בעולם הפרסום. אבודי אומן ויזם, הראשון שהבין את חשיבות הפרסום בשלטי החוצות. אף קיבל את התואר סיאן גינס על השלט המואר הגדול ביותר בעולם. אהרון אבודי הקים אימפריה ששינתה את פני הפרסום בארץ, ולמרות הקשיים הרבים, היה נאמן לדרכו ודבק במטרה כדי לסלול את דרכו מעלה. כאן ביתי, פה אני נולדתי,
בשנת 2012 הוא הוציא לאור ספר אוטוביוגרפי בשם אבודי הספר. בסיום ספרו כותב אבודי, במהלך השנים ידעתי סיפוק ותחושת הישג והגעתי לשיאים בתחומי. חשתי על בשרי את המשברים, אך תמיד, תמיד קמתי על רגליי והמשכתי. אבודי ראה שליחות גדולה בהעלאת נושא הפליטים היהודים מארצות ערב על סדר היום הציבורי. וסרט שהכין בנושא זה למשרד החוץ הפך לסרט הסברה שהופץ באלפי עותקים בעולם. העובדה שנושא הפליטים היהודים לא עומד בחזית ההסברה הישראלית, זה באוקראינה. גם היום אבודי לוחם בדרכו לשיפור דמותה של החברה בישראל, ופועל לטובת הכלל בדרכים שונות. נתחיל ההסברה בבית ובהמשך לעולם. תודה אהרון, ואנו מאחלים לך בריאות והמשך פעילות הסברתית פועילה ומועילה. הפרס הזה הוא מיוחד מכיוון שאני מקבל את זה מהקהילת יהודי בבל, שהיא הקהילה שלי. אני נמצא פה בבית של כל קהילת יהודי בבל. פרס על מפעל חיים לשנת 2020 מוענק לזמרת וליוצרת סוזן אימאן שהרבני. על תרומתה הייחודית לשימור השירה העיראקית ומסורת שירת אביה ועל סגנונה וקולה הייחודיים. אני שבה עגל, אני שבה عاقل وانا شبه مجنون انا سوزان شهرباني اهوبت الكهال موكرت جام باسم البمه של ايمان هي زمرت ششمره بمشخ عشرات سنين ات مسورت الشيره العراقيه بارض وات مسورت شيرات ابيها مجدولي الزمرين والبيتانين بالعراق عبد السعاد אימן נולדה בעיראק בשנת 1932, שם נישאה ועלתה לישראל ב-1951. בהתחלה אבא שלי אמר לי, אל תהיי זמרת, זה תחום קשה ואת עדינה, את לא תוכלי להתמודד עם זה. כאישה וכאם, אימן לא חשבה כלל על קריירה מוזיקלית, אך נסיבות חייה הובילו לכך. ב-1969 נהרג בעלה צבי בעת שירות מילואים, וסמוך לכך בנה יורם נפטר ממחלה. המוזיקה הייתה לה למרפא, והיא פתחה בקריירה מוזיקלית רק כשהגיעה לגיל 40. אבא שלי נפטר בשנת 75. אני פניתי לרשות השידור וביקשתי את השירה של אבא שלי. צלצלתי לאבי עזר, אסחק אבו לעז, והוא הזמין אותי ואת האח שלי ושאל אותנו על אבא. אם מישהו ירש את הקול מאבא. אמרתי לו, אני, יש לי קול, אבל אני לא יודעת לשיר. הוא אומר, תנסי. ונזכרתי בשיר שאבא שלי היה שר. התחלתי לשיר, ולפי דעתי זייפתי. אבל הוא היה מבסוט. אחרי שבוע השמיע את זה ברדיו. המוזיקאי ואיש כל ישראל יצחק אביעזר חשף אותה בתוכניותיו ברדיו ועודד אותה לעלות על במות ולשיר. הוא העניק לה את שם הבמה אימן. לאימן יכולות ייחודיות שאין לזמרים וזמרות אחרות. קולה הכתיפתי והחם כבש את לב הקהל והיא הרבתה להופיע בארץ ובעולם. במקביל לימדה שירה ערבית במחלקה למוזיקה באוניברסיטת בר אילן. היא הגישה את שיריהם של היוצרים המצריים בסגנון ייחודי לה ובהתאמה הנכונה, וכונתה על ידי קהל שומעיה אום קולטום של הזמר העיראקי בישראל. ב-1973
בספרה כל האמונה מ-2006 גוללה סוזן שערבני את סיפור חייה, את ילדותה ונערותה בבגדד, אהבותיה הראשונות, חבלי הקליטה בישראל, ההתמודדות עם הכאב וחייה כזמרת. ב-2018 פרסמה ספר שירים בערבית, אימן עם שירתה ומחשבותיה, ספר המתאר את נפתולי חייה ותעתועי גורלה. מר דוד לוויתן מתבקש להעניק את התעודה לאימן. שאלתי את זה על הבמה פעם ראשונה. אמרתי, סליחה שהקול שלי היום רוחז. אני עליתי על הבמה ואמרתי, אוהבוקום, יא אחווני כולוקום. אנא מנוקום, מן אסלוקום. אחדני זמן, אוהדני לוקום. ضربני القدر, ורחמני בקום. אוהבוקום, יא אחווני כולוקום. זה דבר אני אחזור על המשפט הזה, זה באמת אין יותר טוב ממה שאהבה. האהבה היא הבסיס שלה. ואם אין אהבה, לא שווה כלום. זהו. כל הכבוד לאימן, אשראי שזכיתי לקדם אותך. תודה אימן ותודה לכל המשפחה על המאמצים שעשיתם להביא אותה לפה. אנו מאחלים לך בריאות ואריכות ימים. פרס על מפעל חיים לשנת 2020 מוענק לשופט ולמוזיקאי דוד מועלם זיכרונו לברכה על תרומתו למערכת האכיפה והמשפט בארץ ולחקר יסודות המוזיקה הערבית והנחלתה במערכת החינוך ובמוסדות להשכלה גבוהה. לצערנו, דוד נפטר בתחילת החודש, ובני משפחתו נמצאים איתנו, והם יקבלו את הפרס בשמו. דוד מועלם, המוסיקאי והשופט, נולד בשנת 1931 בבגדד. צאצא של נכבדי הקהילה וממשיך דרכם. סבו, אברהם חיים מועלם ניסים, כיהן כחבר הפרלמנט העיראקי. וסבו, מהצד השני, שמעון מועלם ניסים, היה המנהל האגדי של בית הספר רחל שחמון. אביו של דוד, סלח, היה דמות פורצת דרך בתפיסתו הפמיניסטית לאותם הימים. עודד את אשתו להשלים את לימודיה, ואת ביתו, אחותו של דוד, אספירונס תקווה אגסי, חינך לחשיבה עצמאית ולמאבק על זכויותיהן של נשים. דוד היה בסך הכל בן 10, כשאביו סלח מת בנסיבות מסתוריות במהלך עבודתו. הגורל האכזר פגע במשפחה באותה שנה שוב, באירועי הפרהוד. אז נבזז רכוש המשפחה, שהפכה לתלויה בקרובי משפחה ובעיקר בדוד אנואר שאול. הילד דוד צמח אל תוך עולם המוזיקה, הפיוטים והחזנות, וכבר בשנותיו הראשונות למד לזהות עשרות מקאמות. הוא נחשף גם למוסיקה שעלתה מבתי הקפה שבסביבת ביתו, ומאירועי הצ'לרי שערך בביתו הסב הפוליטיקאי. דוד הכיר תודה לאמו על רגישותה והבנתה לכמיהתו לנגינה ולמוזיקה, ואשר שלחה אותו ללמוד לנגן על כינור אף על פי שמצבם הכלכלי לא היה טוב. כשגדל הוא למד באקדמיה וניגן בתזמורת הפילהרמונית הבגדדית שהוקמה אז, כך הכיר וספג דווקא בבגדד גם את המוזיקה הקלאסית המערבית. דוד עלה לארץ בשנת 1950, התגייס למשטרת ישראל, למד עריכת דין
וסיים את שירותו במשטרה בשנת 1967 בדרגת רב פקד. יעברו שנים רבות עד שיחזור דוד לעסוק במוסיקה. יהיה זה רק עם פרישתו לגמלאות מכס השיפוט שבו עשה חיל רב. בגיל מבוגר יחסית יסיים כבוד השופט את לימודי המוסיקולוגיה וימשיך כמרצה מבוקש להבנת המוסיקה המזרחית באוניברסיטת בר אילן. אני קשוב לחוק שלכם, באמת קשוב, קשר. קשר טבעי שיהיה קשוב. כשאתם עוסקים בדברים האלה שאני כל כך חשובים. יש לנו הכבוד לארח את האיש, המהפכה וההשראה של הקורס. מר דוד מועלם, להרצאה הראשונה... בדקדקנות רבה ומלומדת, כתב דוד מועלם את ספרו הסולם והמקם במסורת המוסיקלית הערבית. ספר חשוב בראשוניותו להנגשת המוסיקה הערבית בעולם המערבי, ואכן הספר נכנס לתוכנית הלימודים בבתי הספר למוסיקה של משרד החינוך. סולם זה אוסף של הסרילים, מסודר לפי הגובה. המקם... שאותו סולם שייך לו, היא הדרך שיש להשתמש בצלילים האלה. סגירת המעגל, לדבריו של דוד מועלם, איש האשכולות, היא כשניגן בתזמורת המזרחית הראשונה שהוקמה באוניברסיטה. תרומתו הגדולה של דוד מועלם לחברה, בשבטו על כס המשפט ובהנחלת המוסיקה הערבית באקדמיה, לא תסולה בפז. איש יקר ונפלא לכל מי שהכיר אותו. אבקש מנכדתו הבכורה, בר מועלם, לעלות לבמה ולקבל את התעודה בשם סבא. יהי זכרו שדוד מועלם ברוך. אני מזמינה שוב לבמה את העיתונאי והסופר ברוך מאירי לשאת דברים בשם מקבלי פרס מפעל חיים. ברוך, בבקשה. כאשר החליטה אגודת אחי לפני כשנתיים להעניק לי תואר יקיר העדה, הייתי נער צעיר בן 78. הם המתינו משום מה שאת הפרס יקבל כאשר יהיה קשיש שעבר את גיל ה-80 לפני 4 חודשים. אמת, לא עת לעשיית סיכומים, אך דווקא בערב זה בו העניקה לנו העדה את תודתה, ברצוני לייחד מספר מילים על תחילת דרכי כעיתונאי, או יותר נכון לומר כנער שליח במעריב. הקשר בין השניים, הנער השליח והעדה הבבלית, הוא אכן הדוק. בדפשי הראשונים על האופניים העמוסים בערימות כבדות של עיתונים, ברחובותיה של תל אביב, בחורף גשום וקר, מחשבה אחת ויחידה נקרא במוחי, כיצד אביא לביטוי את מאבקם של העולים בשנות ה-50 למצוא לעצמם פת אוכל, להאכיל משפחתם, מקום עבודה. נזכרתי אז גם בביתנו הראשון על אדמת המולדת, אוהל שהכלס בתוכו את כל המשפחה הענפה, והיינו 11 נפשות. אוהל שהחליט בימי השוטפונות, כפי שראיתם בסרט ב-51, לעשות דרכו עם חבריו, כלומר עם נחלים אחרים, לכיוון הים דרך נחל מוסררה שנמצא לא הרחק מכאן. דור שלי איבד למעשה ברובו את האפשרות ללמוד. היכולת נוטבה למקומות אחרים. במקרה שלי, כתיבה. התגבשה בליבי ההכרה לכתוב, לספר את סיפורם של העולים, שבני העדה היו גיבוריה.
אנסה בכל כוחותיי הדלים, ובאמת היו דלים, כנער שליח. להשחיל לעיתון כמה מילים, תחילה בידיעת קצרות ולאחר מכן כתבות גדולות ממדים, כפי שראיתם בסרט. המלאכה לא הייתה קלה. מתאר לעצמי שגם חלק מחבריי חשו כך. בצד אורחים אוהבי אדם, ולשמחתי היו הרוב, עמדו כחומה פצורה חשוכה אך חשובה, וניסו למנוע זאת ממני, אך אני הנער הצעיר מחליט לוותר על מנעמי החיים, לוותר בעצם על נעוריך, לעבוד 7 ימים בשבוע, לקבל על עצמי לבצע כל עבודה עיתונאית שאחרים נמלטו ממנה. גם כיום, כאשר 8 העשורים הראשונים של חיי כבר מאחוריי, עדיין אני מאמין גדול בעשייה. יעידו על כך עשרות המרצים שדאגתי להביא בשנים האחרונות לשלושת המועדונים שלנו, של יוצאי עיראק, ירושלים, אור יהודה ורמת גן. בערב שמח זה, ואכן הוא מעין הכרת תודה מצד העדה לפועלנו, אני רוצה לומר תודה גדולה בשם 4 הזוכים בפרס למקימי הבית הנפלא הזה, ובראשם מרדכי בן פורת, ולעובדות ועובדי המרכז ובראשם עליזה חממה דיין. לומר תודה לנוסחת קצב, מקימת תנועת אחי וממשיכי דרכה, דוד לוויתן וחבריו לעשייה. תודה מיוחדת למנחת הערב ידידתי ציונית פטל, שקופר וסר, אסור לשכוח את זה, כן? תודה למשפחתי הענפה, ובראשם לאהבת חיי, נערה ושמה חנה. אולם, מעבר לכל האנשים שהזכרתי, ברצוני להקדיש את פרס אחי לאמהות המעברה, ובראשן אמי היקרה נעימה, זכרה לברכה, אמהות שהניחו את היסודות בכוחן המועט לשגשוגה של ארצנו האהובה. את דבריי אני מבקש לסיים בנימה מעט רצינית. מה שמנחה את דרכי בחיים, ואני בטוח גם את חבריי, זו אהבתנו הגדולה לכל אדם. ואני מצטט, אהבה וחמלה הם לא מותרות, קבע דלי למה, והוסיף, הם צורך בלעדיהם האנושות לא יכולה להתקיים. תודה לכולכם. וכעת נשמע את השיר בית אבי, מילים חיים חפר ולחן דובי זלצר, מפי הזמרת אילנית הרוש, שעוד אדבר עליה בהמשך. בבקשה. מקצווי אותה שכונה דרומית, בית אבי חוזר אל חלומי, בשעות יפות של חסד, והקיץ במרפסת, בית אבי חוזר אל חלומי, בשעות יפות של חסד, והקיץ במרפסת, בית אבי חוזר אל חלומי. שם עומדו בין הדוכנים, בין ענן ענוג של תבלינים, בין סקים על המדרכת, שמן מביא פת לחם, שם עומדו בין הדוכנים, בין סקים על המדרכת, שמן מביא פת לחם, שם עומד הוא בין הדוכנים.
ותביא יושב אל השולחן בין ימים של חול ויום של חג בתפילות של בין ארבעים על הלחם על הבית ותביא יושב אל השולחן בתפילות של בין ארבעים על הלחם על הבית ודבי יושב אל השולחן ואבי עומד עדיין שם אך ללא בניו ובלי אורשם ואני זוכר עדיין ריח תבלינים בקיץ בתבי עומד עדיין שם ואני זוכר עדיין ריח תבלינים בקיץ בתבי עומד עדיין שם תודה רבה אילנית על אשר ריגש אותנו בקולך בית אבא מהדהד ביצירה של כל אחת ואחד מכל מקבלי הפרסים היום וכעת להענקת פרסי אחי בקטגוריות השונות לשנת 2020 פרסי אחי מונקים לחוקרים ויוצרים בולטים יוצאי קהילת יהודי עיראק וגם למי שאינו נמנה לקהילה, אך תחום יצירתו או מחקרו קשור להיסטוריה ולמורשת של יהודי בבל. זוהר בשבילך. השנה הפרס יוענק בתחומי אומנויות הבמה, אומנות פלסטית, ציור, שירה וספרות. כל אחד מהפרסים המוענקים הוא על שמם של יוצרים, חוקרים ותורמים בולטים מהקהילה. נימוקי השופטים שאקריא על כל אחת ואחד ממקבלי הפרסים נכתב בידי שופטים שונים בהתאם לתחומי התמחותם. פרס אחי לאמנויות הבמה על שם איש העסקים והנדוון אורי דוד זיכרונו לברכה מוענק השנה למחזאית ולשחקנית סיגל שאול. אורי דוד נולד בשנת 1932, עלה ארצה בשנת 1956, לאחר שריצה מאסר בכלא העיראקי בגין פעילותו הפוליטית. למד חשבונאות ולאחר תקופה שבה עבד בחברות של משק העובדים, פנה לעסקים ועשה חיל. הוא תרם בנדיבות לארגונים ישראלים שונים, ובפרט לכאלה הקשורים לקהילת יוצאי עיראק, בארץ ובחול. אורי דוד נפטר בשנת 2018, יהי זכרו ברוך. סיגל שאול היא שחקנית, מחזאית, מייסדת ומנהלת אומנותית של התיאטרון העיראקי הישראלי. את התיאטרון היא הקימה בשנת 2008 במטרה לאפשר לקהל הישראלי ובני הקהילה העיראקית להתרפק על זיכרונות בית ילדותם ועל ההווי היהודי העיראקי דרך השפה, המוזיקה והפולקלור. היא המחיזה ובימה עד כה 5 הצגות איתן היא הופיעה בהיכלי תרבות בכל רחבי הארץ ואשר משכו אליהן גם את הקהל הצעיר מבני העדה. סיגל צברית, בת להורים שנולדו בעיראק, היא דוברת ערבית עיראקית על בוריה, משחקת באותנטיות ובהומור את הדמויות העיראקיות, בני הדור הראשון ההולך ונעלם. התיאטרון שהקימה סיגל מחזיק את לב המורשת פועם ומחיה את הדמויות המובהקות של העדה. סיגל שאול, את מוזמנת לעלות לבמה ולקבל את הפרס. בבקשה. להיות במורשת בשבילי זה, זה כמו להיות בתוך, במגרש הביתי, אתה יודע, זה כמו להיות בבית. אני רואה פה כל מיני דברים, גם אני יודעת שהמשפחה שלי תרמה לפה כל מיני מוצגים קטנים וכאלה, אז זה כיף גדול.
סוף סוף לקבל הכרה והוקרה ממרכז מורשת בבל. בשבילי זה כיף ענק, זה כיף ענק. אני מרגישה שבאמת התיאטרון העיראקי הישראלי, זה באמת מגיע לו להיות בן בית פה. ובעיקר בגלל ש... אני לא יודעת כאילו בכמה הצגות שלי היית, אבל באמת 12 שנים התיאטרון העיראקי הישראלי שלי, שיסדתי, הוא מושך הרבה קהל צעיר מבני העדה, ובשבילי זה שימור מורשת. תודה לסיגל, ואנחנו עוד נשוב אלייך כמובטח. פרס אחי לאמנות פלסטית על שם איש העסקים עובד בן עוזר זיכרונו לברכה, מוענק השנה לאמנית הזכוכית אסנת מנשס. עובד בן עוזר נולד בשנת 1930 ועלה לארץ בשנת 1950. הוא שימש כראש המועצה המקומית אופקים והיה חבר במוסדות מפאי. הוא נמנה עם מייסדי מרכז מורשת יהדות בבל והיה חבר הנהלה בפדרציה הספרדית, בקרן לקידום החינוך, באוניברסיטת תל אביב ובגופים ציבוריים נוספים. עובד היה מוותיקי שוק ההון בישראל, ממייסדי הבורסה לניירות ערך, בנק יצוא ובנק ירושלים. הוא נפטר בשנת 2016, יהי זכרו ברוך. אסנת מנשס, ילידת ישראל, דור שני לאב שהוא עולה מעיראק, יוצרת אמנות בזכוכית. אסנת החלה ליצור בזכוכית בשנת 2005, לאחר חזרתה לארץ משהות ארוכה בחול. עבודותיה מתאפיינות באקלקטיות, היא שואבת את השראתה מזיכרונות מבית אבא, כמו גם מנופים ומראות בארץ ובעולם, אליהם נחשפה במהלך חייה. מהתבוננות בעבודותיה ניתן ללמוד כי אסנת הושפעה באופן מודע או שלא במודע ממלאכות היד של הנשים היהודיות יוצאות עיראק. פנחס שלום. חלק מהפריטים מזכירים מפות ומפיות סרוגות, אותן הנהגו ליצור ולהניח על הרהיטים בבית. היא משתמשת בטכניקה זו כדי לברום משהו חדש, שונה מהפריט המקורי. אסנת הציגה את עבודותיה בתערוכות רבות בארץ ובעולם. אסנת, את מוזמנת לעלות לבמה ולקבל את הפרס. פרס אחי לציור על שם הבנקאי יהודה אסיה זיכרונו לברכה מוענק השנה לאומן דודי שמאי. יהודה אסיה נולד בבגדד בשנת 1917. הוא עסק במסחר בטקסטיל ומתכות. הוא היה ממייסדי הבנק למסחר והבנק הבינלאומי הראשון. הוא סייע למדינת ישראל בתחילת דרכה במימון פרויקטים לאומיים, ביניהם קו צינור הנפט אילת אשקלון ופרויקטים אסטרטגיים אחרים. הוא תרם רבות למפעלי תרבות וחינוך, בהם מוזיאון תל אביב לאמנות, מכון ויצמן, אוניברסיטת תל אביב ומוסדות וארגונים של קהילת יהודי בבל בארץ. יהודה קיבל תואר דוקטור לשם כבוד ממכון ויצמן ותארים רבים אחרים. הוא היה חובב אמנות מושבע והחזיק באוסף מרשים של יצירות. יהודה נפטר בשנת 2016, יהי זכרו ברוך. דודי שמאי, יליד ישראל, דור שני ליוצא עיראק, קריקטוריסט, מאייר ויוצר ציורי קיר. הקריקטורות של דודי מבטאות אמירה אישית, לעתים פוליטית או חברתית. ב-2018 הוצגה תערוכת יחיד של דודי במוזיאון הקומיקס והקריקטורה כמו דג במים. ב-2019 הוצגה במוזיאון יהדות בבל תערוכת יחיד נוספת, חוכמת הורים ואיורים, בנושא איורים לפתגמים עיראקיים מתוך שני ספרי פתגמים בעריכתה של סיגלית שיר דרזי. דודי הוא אומן אקטואלי המחובר לסביבתו החברתית והפוליטית, אשר יחד עם זאת לא מוותר על החותם האישי שלו. כבן דור המשך למשפחה שעלתה מעיראק
דודי מרשה לעצמו לנפץ סטריאוטיפים בשיח הבין הדתי בחברה הישראלית, תוך הפגנת ביטחון עצמי וגאווה באופן חדשני, מקורי ופורץ גבולות. דודי, אתה מוזמן לעלות לבמה לקבל את הפרס. מבחינתי זה היה חוויה נפלאה. קודם כל לחזור לעיצוב הדמויות של העיראקים של פעם, עם התרבוש, ועם כל המשחקים האלה של הפיג'אמה, עם הפסים, ועם הנעלי בית, וכל המשחקים האלה, לחזור ממש להורים שלי, לסיפורים שלהם. החיבור הכי חזק שאני יכול לעשות כאומן, מבחינת העדה, אוקיי? כי אני אומן די עכשווי, יחסית צעיר, ופחות מתעסק בנושאים האלה. וכשבא לי הספר הזה, קראתי, זה היה סוג של חוויה, נכנסתי לזה מאוד מאוד עמוק, ובסופו של דבר זה גם הוצג פה בתערוכה מאוד גדולה, במקום שאני ביקרתי אותו עוד לפני זה, והבאתי את המשפחה ואת הילדים שלי, וזה היה מבחינתי סוג של סגירת מעגל לבוא ולהציג כאן את היצירות שלי במוזיאון ליהדות בבל. מבחינתי, את יודעת, תמיד הקטע של העיראקיות עם האומנות, זה לא מה שרצים איתו, כי אני לא חוקר או לא סופר שכותב במילים, זה בסך הכל בציורים. לכן המפגשים שאמורים להיות מפגשים יותר רחוקים, וכשזה הגיע כל כך קרוב, שזה היה איור לפתגמים עיראקים, כל הסיפורים, פתגמים מאוד חכמים, של אנשים מאוד חכמים, שבעצם זה אבני הדרך של העדה הזאת, לבוא ולצבור. ציירתי מעל 150 איורים, שחלק גדול מהם מוצע כאן. איורים מקורים, אני עדיין עובד בידיים, ללא מחשב, מכחולים, צבעים, עיצוב הדמויות, השפמים שלהם, והסקנים שלהם, והתרבושים שלהם. זה היה חוויה ממש ממש גדולה מבחינתי. תודה רבה, דודי. והמשך יצירה פורה. פרס אחי לשירה. על שם בלנש ויעקב לב בלבול, זיכרונם לברכה, מוענק השנה למשורר טובי סופר על ספרו רפסודה, שיצא לאור בשנת 2020 בהוצאת צבעונים. יעקב לב בלבול, משורר, סופר ואיש עסקים, נולד בבגדד ומחלוצי הסיפור הקצר הריאליסטי בעיראק, והיה פורץ דרך גם בתחום השירה. יעקב ואשתו בלנש עלו מעיראק בשנת 1951 ומיד השתלבו במערכת הפיננסית בישראל. פעילותם העסקית התמקדה בחברת אימפולייט שהקימה קרן לזכרם, ודרכה ניתנות תרומות לאחי ולגופים נוספים. יהי זכרם ברוך. טובי סופר הוא משורר, סופר ועיתונאי. רפסודה הוא ספר שיריו השלישי. הוא נולד בארץ דור שני ליוצאי עיראק. טובי הוא תופעה נדירה בשירה העברית והישראלית, לא רק בדורנו. ציטטה מדבריו. אבל לא חייבים להביט בדבר, וכל אדם חופשי לנהוג על פי נפשו. יש לטעות האם שירתו חזותית, לאמור שירה מביטה בהוויה ללא ניסיון גלוי לפרש אותה, או להיות מפורש על ידה, מעין היות ללא מעורבות ומגע, ללא ניסיון לפרש דבר, גם ללא צורך לדחות או לבחון דבר. לדבריו, לשם כתיבת שירים הוא תלוי לחלוטין במוזה, והוא לא יכול לחלץ מראשו שירים אל הנייר ללא עזרתה. ומכיוון שהמוזה מגיעה אליי רק כשהיא רוצה, אני כותב 3-5 שירים בשנה. יש להניח שהוא נתון ברב שיח נדיר עם מיטב המשוררים העברים, כמו זלדה לדוגמה, בשירה הכרמל האי נראה, שהוא כתב על האסון בכרמל. טובי הוא סופר אינטלקטואל, שוחר ידע ובעל חושים מפותחים. הוא קשוב למציאות בחלקה החשוף, הוא בא בסודות, בסוד עולמות שבמסתרים. טובי, אתה מוזמן לעלות לבמה לקבל את הפרס. לספר חדש קוראים רפסודה, הוא... לא, אני מקבל פרס על כלל שירתי, אבל הספר הזה ראה אור לפני 3 חודשים, והוא יצא לאור 7 שנים לאחר שספר שיריי הקודם, עם כל הכבוד לגשם, פורסם. לקח 7 שנים. יש פה שיר אחד ששמו אהבה בימי קורונה, והוא שיר שמופיע בתוך מחזור שירים שכתבתי לזכרה של אמי הטובה,
והשיר הוא אחד מתוך שמונה שירים שכלולים במחזור. שמו של המחזור הוא כך אני מתגעגע אל אמי. יש לך איזה שיר מאוד מעניין שראיתי פה שמתייחס לעיראק. נכון. יש פה שיר שנקרא שפה, וכשנכנסתם לכאן, אני בדיוק הסתכלתי על המפה, הראו פה במפה את נתיבו של נהר החידקל. אז אני אקרא את השיר ותביני למה אני, איך אני מתכתב עם הנהר. טוב, שמו של השיר שפה. בתור לבית המרקחת שני זקנים. האחד מדבר, השני מהנהן. אני מאזין להם ומבין שעכשיו אצלם 1951 וזה מקרוב הם עלו מעיראק. בעיראקית שוטפת מספר האחד. שם היו חיים טובים, היה כסף, היו לנו משרתים. היא הייתה אישה של בית, מטבח, ילדים. השני משחיל משפט. והעיראקית שלו צלולה כמי החידקל. הוי שפת אמי ואבי, מה מתוק ניגונך. איך אתה מרגיש כאן כשאתה מקבל פרס במורשת בבל? תראי, קודם כל אני מרגיש כאן, בלי שום קשר לפרס, אני מרגיש כאן טוב, אני מגיע לכאן, ויש המון המון דברים שאני מכיר מבית הוריי. ואני רואה אותם וזה קיים, הקוצ'ה, קיימת, כל מיני סיפורים שהם סיפרו לי, הכל קיים פה, הכל מונצח. אז אני אוהב להיות כאן, זה דבר ראשון, כן. אבל מעבר לכך, לבוא לכאן ולקבל פרס, זה גם כבוד גדול בשבילי, וגם אומר לי שיש מאזין לדבריי, שמישהו מקשיב לי. אוקיי. פרס אחי לספרות על שם פרופסור שמואל מורה, זיכרונו לברכה, מוענק השנה לסופרת אביבה תומר ענברי. על ספרה בובות של זהב שיצא לאור בשנת 2020. שמואל מורה נולד בשנת 1932 בבגדד. חתן פרס ישראל בחקר המזרחנות ופרופסור האמריטוס בחוג לשפה וספרות הערבית שבאוניברסיטה העברית בירושלים. מורה הוא בעל שם עולמי בתחומו, ידען מופלג ובעל שליטה מופלאה במכמני השפה, הספרות והשירה הערבית. היה בין הראשונים שניהלו קשרים עם אנשי הגות וסופרים ערביים בעיקר בעיראק ובמצרים. מורה יסד בשנת 1980 את אגודת האקדמאים יוצאי עיראק ועמד בראשה עד לפטירתו בשנת 2017. במסגרתה הוא פרסם עשרות ספרים של סופרים, חוקרים ושוררים יוצאי קהילת עיראק שמהווים ספרי יסוד למחקר על יהדות בבל. יהי זכרו ברוך. אביבה תומר ענברי עלתה כילדה לישראל מעיראק. היא סופרת, מרצה לאומנות ואומנית. בובות של זהב הוא ספרה השלישי. כמו סבה שרקה זהב ויצר תכשיטים משובצים באבנים ובפנינים, גם אביבה בספרה ארגה ממילים ומחוטים, יריעה ספרותית מרובת שכבות, והיא מובילה אותנו ביד אמונה ובשפה רהוטה וקולחת, המשובצת במילים מלעג יהודי עיראק, במסע שורשים ספרותי בין זמנים. בין העבר הרחוק בעיראק, המעבר לארץ והחיים במעברות, ובין ההווה שבו העולים תקעו יתד באדמת הארץ, ושבו הסופרת מאחה את התפרים שנפרמו בשטיח החיים. המספרת מפזרת תבלין של בהרת מעל המצבות כדי להאיר את המתים במשפחתה. ואביבה הסופרת מעניקה חיים בספרה לעולם שהיה ואיננו עוד. לבגדד ועיירת ילדותה בעקובה,
וכל ובמה לשלושה דורות של נשים שהיו כבולות בחבלי החברה המסורתית של אז. מעבר לתרומתה הספרותית של בובות של זהב למדף הספרים הישראלי, הוא מהווה מראה של תקופה המשקפת לקורא הישראלי את הנוף האנושי, התרבותי וההיסטורי של יהדות עיראק, ומאפשרת לו להביט בה וללמוד עליה. אביבה, את מוזמנת לעלות לבמה, בבקשה. תשימי את פה. אביבה, את מוזמנת לשאת דברים בשם מקבלי הפרס. ערב טוב לכולכם. ראשית, התנצלות על הצרידות בקולי בשל האלרגיה של מזג האוויר. בשם כל מקבלי הפרס, אנו מודים לאגודת אחי ולמרכז מורשת יהדות בבל על שמצאתם את יצירותינו ראויות לפרס המכובד. עם קבלת הפרס שאלתי את עצמי, מה משותף לנו מקבלי הפרס? או מה זה בעצם להיות אומן דור שני של יוצאי עיראק? אקח את עצמי כמקרה פרטי המעיד על הכלל, או לפחות על רובנו. במשפחה שלנו נוהגים לחגוג ימי הולדת בארוחה בה בוחר החוגג את הארוחה המועדפת עליו. ביום הולדתו ביקש בני, אמא, תכיני לי קובה וגפילטה פיש. הסתכלתי על השולחן הארוך וחשבתי לעצמי, האוכל כאלגוריה לחיים, או אם תרצו, המסע מהקובה לגפילטה פיש ובחזרה. נתחיל מבראשית, תקופת הילדות. גדלתי במעברה. בבית ההורים הייתי אפופה בשפה, באוכל, במוסיקה, בסיפורים. בקיצור, ילדות עיראקית מאושרת. ואז הגיע גיל ההתבגרות. גיל בו מתגבשת הזהות העצמית. וכאן התחילה הוויה דולורוזה. המסע לעבר זהות חדשה. להיות צברית ישראלית. כמו רבים, התרחקתי ומחקתי כל סימן למוצאי. אותה תרבות עיראקית מודרת שזוהתה עם ערביות ופרימיטיביות. למדתי תולדות האומנות עם מוזיאונים וקונצרטים. דיברתי ברש מתגלגלת. התחתנתי עם פולני. ולמדתי להכין גפילטה פיש. ואז נולדו הילדים. ומי אם לא אמי הפולניה באה לעזרתי? פולניה אמרתי? כילדה האמנתי כי אמי אשכנזיה מוסווית, כי התנהגה כמו אמא פולניה, עליה כולם שמרו. ומי שמע על אמא עיראקית? ואמא באה ושרה לנכדיה שירי ערס, דללוי דללוי, והבית התמלא בריחות הבהרת, הטבית והסמבוסק. ובלוטות הזיכרונות מתחילות לצוף, ואיתם נולד הרצון לחזור לשורשי העיראקים. כך במשך שנים חקרתי ולמדתי לא רק את הווי החיים היומיומיים, האוכל והפולקלור, אלא גיליתי את העושר התרבותי של יהודי בבל. מעבר לתלמוד הבבלי המוכר לכולם, כמה יודעים כי נוסח ההגדה שקראנו לפני כחודש, הוא הנוסח הבבלי שהתקבל בתקופת הגאונים בסביבות המאה העשירית, וגבר על הנוסח של חכמי התלמוד בארץ ישראל. כמה מכירים את הניקוד הבבלי, בו ניקדו את המקרא, המשנה והתלמוד. ניקוד שקדם לניקוד הטבריאני, בו משתמשים היום.
שלא לדבר על מוסיקה, ספרות ותחומים רבים אחרים. גיליתי את היופי של המסורת העיראקית, את התפקיד החשוב והמכובד שהעדה שלנו מילאה בעיראק, והכי חשוב, את תחושת הקרבה המשפחתית, ההבנה והפתיחות שיש אצלנו ועליה כל גאוותי. והיום, ביום המשפחה בבית הספר של נכדתי, היא בחרה לייצג את העדה העיראקית. איך נתייצג עיראקיות, שאלה? ברור שקודם האוכל, היא בחרה בסמבוסק גבינה שהיא הכי אוהבת. ואז עלה על דעתי רעיון. אולי תלמדי אותם שיר בערבית? שאלתי אותה. בערבית? בהתחלה היא כמובן היססה, אחר כך הסכימה. בחרנו את השיר יא רבי חליקי יא אומי, שננה, אמא שלי, הייתה שרה. הוצאנו מהיוטיוב סרטון עם השיר, עם תרגום לעברית ברקע. עכשיו רבותיי, תדמיינו את התמונה הבאה. כיתה ישראלית אוכלת סמבוסק ושרה בערבית יא רבי חליקי. רבותיי, זאת בעיניי תמצית הישראליות, וזה הדבר שמאחד כאן את כולנו, זוכה הפרס ולא רק. כי מהי ישראליות אם לא ריבוד חברתי, תרבותי ואומנותי? ומהי אומנות ישראלית אם לא אומנות השואבת ממסורות ותרבות העבר היהודי? אנו יוצרים ישראלים בני הדור השני של יוצאי עיראק, זכינו לינוק מהתרבות העיראקית העשירה ולהצמיח ממנה יצירות ישראליות חדשות ומקוריות, יצירות המשלבות, משמרות ומנכיחות את התרבות העיראקית. ולסיום, אנו בני הדור השני, היום אנחנו נושאי הלפיד של שימור המורשת העתיקה והמפוארת של יהדות עיראק. לפיכך, מצווה עלינו לשמר ולהפיץ אותה, וכל המרבה הרי זה משובח. וכמובן, תודה גדולה לאגודת אחי ולמרכז מורשת יהדות בבל, העושים במלאכה חשובה זו במשך כל ימות השנה. ותרשו לי רבותיי, תודה אישית אחת. יושבת איתנו כאן דודתי שמחה דוד. בפרהוד היא הייתה בת 10. כאשר ראיינתי אותה לצורך הספר, היא התחילה לבכות. שאלתי אותה, דודה, למה את בוכה? והיא עונה לי, בנתי, זה בגלל הבובות. הם לקחו לי את כל הבובות, את כל המדף של הבובות. ועד עכשיו אני בוכה. 80 שנה אחרי, דודה שלי, שזכיתי, תודה רבה, תודה מכל הלב. תודה, אוהבת אתכם. קודם כל זו התרגשות מאוד גדולה, וגם בגלל דודה שלי. דודה שלי היום היא בת 90. היא הייתה בת 10 כשעברה את הפרהוד, וחלק גדול מהספר שכתבתי ושזכיתי עליו בפרס זה סיפור חייה של דודה שלי. ואותי זה כל כך מרגש, כי אמא איננה, אבל באתי עם תכשיטים שלה שתהיה יחד איתי, ואני כל כך שמחה שדודה נמצאת כאן איתנו. ותודה רבה לכם. יאללה, יאללה, אין פה אף אחד, אני לא שווה איזה פסל ובדלקם. נעלה רגע, נעלה. גם ככה אין פה אף אחד. על מה קשחתו? על מה תלבשתי? יא אללה, אשחד הוואדם, כמה אנשים ביחד, יא אללה. וי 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 וי, ובדלקם. באמת חתכדר לשתי. חתכדר, עודד, וי יא אללה. שתהיו בריאים, בלי ענרה, שתהיו בריאים. על זה נאמר שהחיינו וקיימנו והגיענו והביאנו בריאים ושלמים לזמן הזה. ונאמר, אמן.
אז מה זה ככה השאירו אתכם פה לבד והלכו, אין פה אף אחד? השוד החדל כמרסם, אה? שיהיה לי מזכרת, מה? כן, יאללה, תתחבקו כולם, תתחבקו ביחד כולם. תגידו וי, וי. איזה תמונה, יא אללה. אני אראה את זה לזאת ג'ימנשי בלילה, כן. חלי יעינה יסתהני שוויה. דחל לי בידוד, לא יכל לבוא היום. שלחתי אותו לגור באוטו, כן. עם המקום כאן בבית, כולה שני חדרים וחצי, ואין חשינו. לא נורא, סבועיים בסיירת אנקדי, לא ככה? אין מה לעשות. האמת, אני לא רגילה בכלל לצאת לבדי. וואלה, אני ומנשי זוג'י, שר אלנה 50 שנה ביחד, הכל אנחנו עושים ביחד, שתדעו לכם. נרוח טיולים ביחד, חפלת ביחד, נצווק ביחד, נבוקרום לאולד ביחד, חתי נתווג'ע ביחד. ג'חרנו בפדל ביס, מה נעשה? התרגלנו ככה, כן. לא, ברוך השם, יום יום, יש לנו נישואים טובים מאוד, כן. זה הכל בזכותה של סבתי. הייתה לי סבתא. איזה סבתא, הייתה לי ננה רחמה, רחמה על הרוחה. כנת כל שטרה, אישה מאוד חכמה, תמיד כנת תנסחני. אז קבל מתזווג'נה אנה ויוסף, יוסף, אני אומרת אמנשי, יוסף אבני לכביר, אמנשי זוג'י, ג'ת קלט לי בנתי, אלא אינתי תרדני ילק שלום בית ויה זוג'וק, אינתי לזם את סמעי לי כלמי. אה, ככה אמרה לי, תקשיבי לי טוב. הגבר, אל תראי אותו ככה מבחוץ, קשוח, רציני, עבדי, מבפנים הוא מרגרינה, אה? כל רג'ל כאני עג'ינה, יעני בצק, אה? רח, אין תתחדרן את ג'רן בינו, לכל הכיוונים. נענה רח מקלת, כל רג'ל מחבס בלעיד ותנדר, הבנתם? יעני דורנו מדוראי יסכים לך. אבל, ליקון תתענדן ויאנו, שלא תעשי לו דווקא. למה אם יסיר דובו כדובו, תלכי איתו ראש בראש, לאג'ינאי תנקל בחג'רה תפסידי. הבנתם? תקשיבו לי טוב טוב בנות, עכשיו זה הדרכת הורים. ננה רחמה אמרה, אם בעלך יהיה עצבני, אלג'ומי. תתאפקי, יהיה שמח, הלך לי, יהיה עצוב, תפקי, ככה, הנרב, תמשן על המיו, כן, אלא ישתרי לך מתנה, חתי אלא ישתרי לך קשור מלבוסל, סוויה אלמאס, תגידי לו תודה רבה זוג'י, כל הכבוד לך, אין כמוך בכל העולם, אה? מי נתעי כפלוס, יגיד לך תשמרי, תחסכי, תקני, אל תקני. כללו בסדר, סווי אשמה תורדן. כן, ככה אמרה ננה רחמה, עד הפלוס, כן. לא תחפן, מה יחזביקי? הבנתם? ודבר אחרון אמרה לי ננה רחמה, תקשיבו טוב טוב בנות, תפתחו את האוזניים. מן יג'יקי בליל. אני אתרגם, כשיבוא אלייך בלילה, חתי אלא אנתי תעבנה מי תמני למייעתי, אפילו אם את עייפה, גמורה, גוססת, מתה, אף פעם אל תגידי לו לא. חילנו השטר לבשור לו. רגע עשר דקייך מה ישד לה? אין אתה? כולה עשר דקות וזה נגמר, חילנו יכבד ביקי לי מי הטה לרוח אינם. הבנתם? ככה אמרה ננה רחמה. וואלה, אני ממושמעת, הסוויה. אבל אמנשי זוג'י הבדלו. חיל עזראיל בינו. יש עשר דקאיק שיהיה בריא. למה יסווי לי חימום? ולמה יתחיל? קד הליל. מה נעשה? הוא ציונה, סליחה, אז את אחת רוצה לעלות? לא התכוונתי, לא התכוונתי. יאללה, אני יורדת, יורדת. הלוואי שהשם ישמור אתכם ואותנו ואת כל עם ישראל מהקרון, הקדחת, הבעלה, המלאריה, החצבת, המחוריון, המוטציה, האינפלציה וכל הגזרות הבאות עלינו לרעה. אמן! תודה רבה.
אני הולך. וכעת לחלוקת מענקי עידוד לסופרים ושוררים, חוקרים ואומנים לשנת 2019. אלברט קליפה מקבל מענק על ספרו מהשורה להגנה. אלברט נולד בבגדד בשנת 1933 והיה חבר בתנועה הציונית בעיראק. בספר זיכרונותיו הוא מספר על הקהילה היהודית בבגדד, מתאר את פעילותו בתנועה הציונית בעיראק, הבריחה שלו, רצופת האתגרים והקשיים לישראל דרך פרס והקליטה בארץ. הוא היה מראשוני העובדים בתדירן ועבד בצהל עד לפרישתו. מר אלברט חליפה, בבקשה, אתה מוזמן לעלות לבמה לקבל את המענק. אנחנו שמחים להיפגש פה כל שנה, מאורע הוא מאוד מעניין, מאוד בונה, ואינשאללה זה יימשך ככה. הספר שכתבתי אותו לפני 3 שנים, ואת האמת אני כתבתי אותו לא בכדי לקרוא ספר, אלא בכדי לתת לילדים, לנכדים, סיפור מה היה. לאט לאט זה הפך משני אקזמפלרים לספר גדול. תודה רבה אלברט, ואני מאחלת לך בריאות והמשך עשייה מבורכת. דוקטור גלי דינור, היא מקבלת מענק על ספרה בזכות השונות, הבנייתה של תפיסה חינוכית באמצעות סיפור חיים בהוצאת כרמל. דוקטור דינור היא בת להורים יוצאי עיראק, היא ראש החוג למקרא במכללת לוינסקי ומרצה בכירה למקרא. ספרה משלב כתיבה אוטוביוגרפית על מי שמערכת החינוך ויתרה עליה וניסתה להסליל אותה, וזאת עם מחקר דיסציפלינרי במקרא ויישומו בשדה החינוך. דוקטור דינור, בבקשה, את מוזמנת לעלות לבמה לקבל את הפרס. תודה גלי, והמשך כתיבה מחקרית מעשירה ומלמדת. תקווה אביעזר קולטר מקבלת מענק על ספרה השלישי לקראת האור, חריזה ופרוזה. תקווה היא לידת עיראק, שם למדה בבית ספר תפירה עילית, היא ציירת מכוננת, שיחקה בתיאטרון ירושלים והייתה חברה במקהלה הפילהרמונית ובמקהלת נהריים. אני מזמינה את אחי המוזיקאי יצחק אביעזר לקבל את המענק בשמה. בשם אחותי שקיבלה את הפרס, תקווה אביעזר קולטר, אני מודה גם לאגודת אחי, גם למרכז מורשת יהדות בבל. תודה. תודה רבה. ואנחנו מאחלים לה בריאות ואריכות חיים. בסדר, יצחק? אברהם אבי מוריה מקבל מענק על ספרו נמר בהיר, דרקון אפל. אבי הוא בן להורים שנולדו בעיראק. הוא אומן ומורה לאומנויות הלחימה, ומטפל בשיטות הרפואה הסינית המסורתית. ספרו עוסק באומנויות הלחימה הסיניות ומקומן במבנה התרבותי ובתפיסה החברתית בסין ומחוצה לה. אבי, בבקשה, אתה מוזמן לעלות לבמה לקבל את המענק. תודה רבה אבי. גברת יפה מססה תקבל מענק על ספר המתכונים כמו של סבתא. יפה היא בת להורים שנולדו במוסול שבעיראק. ספרה כמו של סבתא מאגד מתכונים של מטעמים מיוחדים ואותנטיים מהמטבח העיראקי שעברו מדור לדור במשפחתה,
וכן את הסיפורים מאחורי כל מאכל. ספר שהוא תאווה לעיניים ולחך, ויצא לאור גם באנגלית. יפה, בבקשה, את מוזמנת לקבל את הפרס. אני באמת מתרגשת, היום זה יום מיוחד. זה ספר שהוצאתי בעברית למתכונים שאימא שלי עשתה, וכל כך הצליח שזה יצא גם באנגלית השנה. ואז יש אותו אחד לאחד באנגלית ובעברית, שלא רק הישראלים ייהנו, יש גם תושבי חוץ שיכולים גם כן ליהנות מזה. אז זהו, הספר הזה הוא בעצם תמצית של הבישולים שאימא שלי הייתה עושה, והחלטתי להנציח את זה. כשהנצחתי את זה, הנצחתי את זה בעצם רק למשפחה בהתחלה. זה היה סיפור של משפחתי, וזה תפס תאוצה. כשישבנו אני והבת שלי, והבן שלי ישבנו, ואז כל פעם שואלים אותי, אמא, איך עושים את זה? אמא, מה עושים? אמא, איך מבשלים את זה? איך עושים? אמרתי, טוב, בואו נעשה מתכונים. כשהתחלתי לעשות את הספר, הייתה לו כזאת הצלחה שעשינו ערב משפחתי. כל המשפחה קנתה את הספר, וכאן במורשת, כשאני הבאתי אותו ועשינו שבוע הספר העברי, פנו אליי אנשים, אמרו, מה, אין את זה באנגלית? אנחנו גם רוצים באנגלית, תביא לי את זה, אני רוצה לשלוח לחול, אני רוצה שגם אנשים בחול ילמדו את זה ויעשו את זה. ספר שהוא לא רק לעיראקים, זה יש בישולים עיראקים, אבל יש אפילו גפילטה פיש בתוך הספר. מתאמים, אללה ג'אטו, וואללה לעזים ג'אטו. גברת ברטה עזרא מקבלת מענק על ספרה הלוך ללא חזור, שהעיראקים אומרים רוחה בלה רג'ע. גברת עזרא נולדה בבגדד והגיעה לארץ כשהייתה בת 10. היא נכדתו של הרב הראשי של קהילת יהודי בגדד, עזרא דנגור, זכר צדיק לברכה. ספרה מתאר סאגה משפחתית שבו גיבורת הספר נאלצת להתמודד עם אתגרים לא פשוטים בעיראק, וחובה את תלאות העלייה וחבלי הקליטה. ברטה לא מגיעה, ואנחנו נשלח לה את המענק. ואחרונה חביבה, הזמרת אילנית הרוש מקבלת מענק על פעילותה. היא מקבלת מענק על פעילותה לשימור מסורת השירה העיראקית והפצתה. אילנית היא מורה לערבית, מופיעה ושרה בערבית. בקרוב תצא עם הופעת יחיד שבה תציג בשירה ובמשחק את סיפור חייה ואת דרכה למוזיקה הערבית. המנטור המוזיקלי שלה הוא ציון כהן סברי אשור, שהיה חברו של אביה יחזקאל ששון זיכרונו לברכה. אילנית, בבקשה, את מוזמנת לעלות לבמה ולקבל את המענק. אני בת למשפחה עיראקית, משפחת ששון, רזל, ובבית שלנו הייתה מוזיקה עיראקית, חפלות של צ'רלי ברדד, ואני החלטתי לקחת את זה צעד קדימה, ואני שרה, ומיוחד שירה עיראקית מבית אבא, ואני כאן על פולי, ואני ממש מודה לוועדה שהחליטה להעניק לי את המענק עידוד הזה, כי זה נותן לי הרבה כוח להמשיך. מי הקהל שלך? וואו, קודם כל הקהל שלי זה, קודם כל אני פונה לקהל העיראקי, ומעבר לקהל העיראקי, לכל מי שמחובר לשורשים, מחובר לבית אבא, לסיפורים של פעם. אני גם מעלה בקרוב מופע יחיד, שנקרא בית אבי. הוא מספר איך הגעתי למופע הזה, למוזיקה. אני מספרת את סיפור חיי, שעוזרת בזה שירה. תקשיבי, זה אהבה ענקית. זה לזכר אבי היקר, זיכרונו לברכה, יחזקאל ששון, שהוא החדיר בי את השורשים עוד כשהייתי קטנה. תודה רבה, אילנית. תודה, ציונית. תודה. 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 מוזמנת להישאר על הבמה. עכשיו אילנית, תשאיר לנו מחרוזת עיראקית, והצטרף אליה הזמר והנגן
אז ערב טוב, יש לי הזדמנות להגיד כמה דברים. אז קודם כל אני נרגשת מעצם המעמד, ואני רוצה להגיד שאת הפרס הזה אני מעניקה לאמא שלי, שאני מאוד אוהבת אותה, פרח ששון, ולכל משפחת רזל באשר היא. אבי עליו השלום יחזקאל ששון, הוא היה איש של מוזיקה ואיש של חברה, ואצלנו בבית היה צ'רלי ברדד, ואני ממש גדלתי על ברכי המוזיקה, ובקרוב אני יוצאת במופע שנקרא יום מטלטה, כי זה היה יום המפגש אצלנו בבית. וציון כהן סברי אשור הוא המנטור שלי, ובמקרה או שלא במקרה, המפגשים שלי איתו הם ביום מטלטה. אז הכל ממש מתחבר, ובעזרת השם אנחנו נעדע אתכם בנוגע ל... אינשאללה. ותהנה, תהנה, ישרב כסק ותהנה,
תודה רבה לצחי. תם ונשלם טקס הענקת פרס אחי לשנים 2019 ו-2020. לקראת יוני השנה אגודת אחי תפרסם קול קורא להגשת מועמדויות לפרס אחי לשנת 2021, ואינשאללה אני מקווה שנתראה בטקס השנתי שיערך לפי המסורת הנהוגה באחי בחג החנוכה 2021. אני אבקש מכם שתעקבו אחר הפעילויות המתוכננות להיות בקרוב במרכז מורשת, ואנחנו נשמח לראותכם כאן, ואינשאללה שהאולם הזה מלא ולא תו ירוק ולא תו סגול. תודה רבה רבה לכם. להתראות.